אני עובדת למה? אני עובדת כל הזמן. בגלל זה אני מסתכלת. הפרוצדורה לא נעימה, בפה זה כלום. באף קצת לא נעים. אז תפתחי הפה, קודם כל. תפתחי. לא, את לא מרגישה. בלור כלום. אני אומרת. בדיוק. לא, לא, הלשון החוצה. טוב, שוב, שוב, שוב. כל הכבוד. אני אומרת בדיוק, אמרתי, עברתי את זה לפני יומיים. זהו, סבלנות אחת. את גיבורה. זה ממש לא נעים. אני אומרת נכון. נכנסתי לפה. בוקר טוב לכולם, הרגע קמתי, שטפתי פנים וחיגו אלינו מהמוקד שיצאה תשובה חיובית, מה שאומר שאני חיובית לקורונה ויש לי קורונה. אני חולת קורונה. זה לא מצחיק, אבל זה כאילו לא נתפס לי. וזה ממש מלחיץ, כי כאילו כולם עכשיו צריכים להיכנס לבידוד, כל מי שהיה איתי. אז גם איתן הוא נכנס בבדיקה, כי הייתי איתו כל היום. ומפחיד, כי גם אמא שלי ואחותי צריכות לעשות. אז שאני אדע עוד יותר דברים, אני אתקן אתכם. טוב, אז... טוב, אז בעצם הכל כאילו כזה, כולם גילו מזה ולא רציתי שזה יקרה, כי סתם כאילו לא רציתי שאנשים לא מבינים שאני כרגע בבית, ואם אני מחלימה מזה אז אני הכי פחות מסוכנת, והם חושבו שזה הפוך, והבית ספר שלי וההורים שלהם הם כאילו רוצים לדעת מי זה, כי כתבו בקבוצות שיש חולה קורונה. ובכיתה שלי אמרו שזה בכיתה שלי, והם רוצים לדעת מי זה, והם אומרים שזה לא בסדר, שלא מספרים. וממש כאילו כזה סוג של יוצאים על זה שלמה לא מספרים, וכאילו יוצאים עליי ש... מי שזה, אז שזה, שספר, הוא מסכן את כולם, ובקבוצה של ההורים. אז כאילו, אז בקבוצה של ההורים, כאילו אומרים, גם למה אמא לא מספרת, אם מסכנת את כולם, ואנחנו צריכים לדעת אם איך לעשות ביקורת, וזה לא נכון, כי מי שהיה צריך ללכת לעשות ביקורת, אז... כבר אמרו לו, כי הבית ספר שאל אותי בדיוק אם הייתי ומתי, ואני תמיד במעקב, ואנשים חושבים שאני עושה את זה בכוונה, וכאילו באתי הבית ספר ועשיתי בכוונה שהצבקתי את כולם. וזה לא נכון. בקיצור, כאילו ילדים כועסים עליי, למה היא הגיעה לבית ספר כשהיא ידעה שאבא שלה לא מרגיש טוב? ולא ידעתי שאבא שלה לא מרגיש טוב, כי הוא כבר מרגיש רק לא יום אחד טוב, הוא היה רק מצונן. ואז אחרי יום הוא כבר הרגיש טוב, כי אם יש קורונה זה לא אומר שכל שאר המחלות בעולם נעלמו. אז חשבתי שזה בכלל לא זה, כי לא היה לו תסמינים של קורונה. ובגלל שאבא שלי מכיר ממש טוב את הרופא שלו, אז הוא אמר לו, טוב, תיקח בדיקה, כי אבא שלי ממש התעקש על זה. ואם הוא לא היה מתעקש, אז גם את זה לא היו מביאים לו. ורק בגלל שהוא התעקש, אז הוא עשה, ובמקרה יצא לו תשובה חיובית. ואז אני הלכתי לבית הספר, כי היה לי בגרות באותו היום.
ורק בערב התחלתי להרגיש לא טוב, ואיך שהתחלתי להרגיש לא טוב, אני הלכתי לעשות, ואז כבר גילו לאבא שלי שהוא כן חולה קורונה. ובגלל זה, בגלל כל זה, אנשים חושבים שעשיתי דווקא, וזה לא היה ככה, כי זה לא, זה לא, זה באמת לא היה ככה. אז החלטתי לא להסתיר את זה, וכן לספר את זה, ולהגיד שזאת אני, כי אני חושבת שעשיתי משהו לא בסדר, בזה שחליתי. כאילו, אני לא שלטתי בזה, אני הייתי בדיוק כמוכם עם מסכה, ואני שמרתי על כל, כאילו, על כל החוקים, ואני לא יכולה לשלוט בזה. וזה ממש לא יפה שבמצבים כאלה אנשים שופטים, במקום לבוא ולעזור ולהגיד, את צריכה משהו, אני אעזור לך. אפילו כאילו, לשאול איך את מרגישה, ובמקום זה הם עסוקים לדעת מי זה וכמה הוא לא בסדר. ואני ממש התבאסתי בגלל שהיינו צריכים לעבור דירה ביום ראשון, וכל כך התכוננתי לזה. כאילו, אני יודעת שזה כזה מפגר שאני בוכה על זה, כי יש כל כך הרבה דברים שהם הרבה יותר חשובים. וזה דבר שכאילו יכול להתאחד. אבל כאילו ממש התרגשתי. ואמרתי שזה פעם ראשונה שאני עוברת, ואני כל כך רציתי לעבור. וכל כך חיכיתי ליום הזה, ובסוף זה נדחה, והכל נדחה, כי גם הייתי צריכה לטוס לאילת וגם לנסוע לים המלח. זה מבאס, אבל אני גם לא מרגישה טוב בנוסף לכל, אז לא בוכה בגלל זה שעוד תחשבו. פשוט ממש התבאסתי, כי לא חשבתי שילדים כאלה רעים ומגעילים, והם מקבלים תגובות באינסטגרם, למה את לא אומרת? זה כאילו, אני מה להגיד. בקיצור, רציתי לספר לכם את זה. ובהתחלה כאילו צחקתי מזה, אבל זה לא מצחיק. כי כאילו, אני כן לא מרגישה טוב. אבל זה גם ככה מלחיץ, כי כולם מתחייגים אלייך, ואת כאילו שואלים אותך משרד הבריאות, ואיך את מרגישה, וזה... וכל הקבוצות פשוט מוצפות, בין אם זה איפה שאני לומדת משחק, בין איפה שזה חברות שלי, ואיפה שזה השכבה, וכולם שואלים, וכולם כאילו, כאילו אני לא בסדר, כאילו אני מרגישה שאני, שזה באיזשהו מקום זה לא בסדר, שאני לא מספרת, אבל אני גם לא רוצה לספר כדי שכולם אחרי זה לא ידברו איתי. אז החלטתי לראות את הסרטון הזה, ומי שיראה אותו, אז הוא ידע ולא אכפת לי. וזהו, אז אני תכף איך לאכול, ובמקום אצלם לכם ולוגים של המעבר דירה, אני אצלם לכם ולוגים של ההתמודדות עם הקורונה. זהו, זה הכל הסרטון היום. אני מקווה שאולי לא נהנתם, אבל בסדר, גם לפעמים יש סרטונים כאלה. אז אני מקווה שתמשיכו לצפות בסרטונים שלי ככל התקורונה, כי וזהו. ואני מעצמי בחדר, כי אסור אף אחד להיכנס לפה. תודה. אין אף אחד עם הוולוג. בקיצור זה עוד פעם זה מבאס בגלל שאני צריכה להיות לבד בחדר, כאילו כזה סגורה בין ארבע קירות ועם עצמי, למרות שגם אבא חולה אז אני אהיה איתו גם, וזהו. אז אני הולך עכשיו לאכול עם היחידה לי עוף עם תפוח אדמה.